טוב, צהריים טובים חברים, הפעם מיוון, הנה אנחנו נחתנו בשלום, קיבלנו את הרכב שלנו בשדה ועכשיו אנחנו נצא לעיירה שנקראת תרמון, היינו שם גם שנה שעברה, זה הרכב שקיבלנו. חברים, עכשיו אני רוצה לשתף אתכם במקום שגילינו אותו בעונה שעברה, בשנה שעברה, גם ירדנו לפה. המקום המדהים הזה נמצא כ-20 דקות מהמלון ומפסטיבל, אז אנחנו גם השנה החלטנו לבקר בו, כי אי אפשר לוותר עליו. כאן נפתח לנו נוף מדהים לאגם, לא זוכר בדיוק את שמו. וזהו, ויש פה זולות כאלה קטנות, ואין פה נפש חיה. אפשר להיכנס פה לאורך החוף שתיים, ארבעה אנשים, אבל לא יותר, ככה בין העצים, בין השיחים. חוץ מהמקום היפה הזה, יש פה גם חיות נדירות. או, הנה, עכשיו תפסתי אחד, אני אראה לכם אותה. תעשי לי גם סיגריה. בסדר. וזהו, ושם בהמשך יש כבר בתים של אנשים, כאילו וואו, פשוט חלום, חלום לחיות במקום כזה. וזהו, כבר עשיתי פה טבילה, אפשר פה לשחות גם ערומים, כי אין פה נפש חיה, זה בדיוק מה שעשינו. פשוט לראות, לראות וליהנות מהנוף המדהים הזה. אוקיי חברים, אז עשינו סיבוב לאוטו. ובשעה הזאת כבר, הנה השמש כבר זרחה, מתחילה לזרוח, רק עכשיו הורדנו את השכבות העליונות וסבבה, אנחנו בהזדמנות הזאת נראה קצת את הקמפינג, נראה את הדרך לרחבה, ככה לחוץ בחוויה ביחד. בעצם יש לנו פה מלא קנטות של אנשים, כל אחד מתמקם, איפה שנוח לו, איפה שבסבבה שלו, וזאת הדרך, זאת הדרך. מצד ימין יש לנו פה נחל, תכף אנחנו נגיע לאיזה גשר שצריך לחצות אותו בשביל להגיע לרחבה. מקום פשוט מדהים. הרחבה נמצאת שם, מתחת להר העצום הזה, המדהים.